דניאל המדריך הכי טוב מכולם. הבית הזה עושה לי טוב, אני אוהב לגור בבית הזה. החיים יפים, החיים טובים, ואני יכול לעשות במוזיקה קצת? רגע, אני אבחר שיר. עכשיו זה שיר של עוזי חיטמן, זכרונו לברכה, ושימי תבורי. אני אוהב לאכול כל מיני עוף, בשר, כל מיני... טוב לי בדירה, יש מדרכים הכי טובים בדירה, זה אחד מהם אני אוהב את דניאל. המדריך הכי טוב, והשני זה ניב, השלישי זה קרמל, וזהו. ואני אוהב לגור בבית הזה, הבית הזה עושה לי טוב. וזהו. עצור.